ושלום לכם וחזרנו, ועכשיו אני מצלם פעם ראשונה שלי ואני אראה לכם איך לעשות דברים מגניבים ויפים. עכשיו נתחיל עם enchant table. אני אשלחם בעברית בזלת, אובסידיאן, באנגלית אובסידיאן. עכשיו דיימונד בעברית יהלום, וספר באנגלית בוק. ספר צריך 2 דיימונד, בוא ניקח ספר ובוא ניקח יהלום, עוד 1 וזהו. ועכשיו אני אראה לכם איך עושים. enchant table זה לחשב דברים, חרבות, כל מיני דברים. שמים פה את הדיימונד, שמים פה את הבזלת, ובזלת אפשר לחצוב רק עם פיקקס איירון, עם פיקקס דיימונד, ויוצא שולחן כשפים כזה שאפשר לחשב בו דברים. לפי אזולי חייבים את זה, אבל זה לבד. אם אתה על 1.8 זה יהיה לך לבד. זה מאור פה לידי. עכשיו אני אראה לכם איך לעשות תפוח מוזב, גולדן אפל. אני אראה לכם גם מחושף וגם לא מחושף. אוי, תפוח. למי שלא יודע איך מכינים גולדן אפל מחושף, כן. עכשיו, זה גולדן אפל מחושף באמצע, זה מחושף, זה ממש למקרה חירום, וזה לא מחושף. כאילו זה רק עם מטילי זהב, וזה בלוק איירון, שבלוק גולד, שעושים ככה, זה בלוק גולד. נראה עם הכל, יוצא לך בלוק גולד. טוב, עכשיו אני אראה לכם איך לעשות סדן. סדן צריך ברזל, באנגלית איירון, בלוק איירון, צריך 3 בלוק איירון, ו4 בלוקים של מטילי זהב, מטילי ברזל. לוקחים את הבלוק איירון, שמים למעלה. לוקחים את המטיל ברזל, שזה ברזל חם, לא זה שאתם חוצבים, צריך לחמם אותו בתנור, ויוצא סדן. סדן אפשר לעשות כל מיני דברים. אתה יכול לשים פה חרב, את החומר של החרב, קובלסטון, כתוב לך כמה עלות, כמה XP זה מוריד, ואתה יכול לשפר אותו. לא כמו שולחן כשפים, שזה מחשב את החרב, זה מעלה לך את העוצמה שלה, שהיא תהיה פחות שבירה. עכשיו נראה לכם איך לעשות גם מרק וקראפטינג טייבל, שזה ממש לצעירים. אוקיי, לצעירים במיינקראפט. עכשיו נראה לכם איך לעשות מרק. מה צריך בשביל מרק? בשביל מרק צריך קערה באנגלית, שכחתי איך קוראים לזה באנגלית. בקיצור, מה שאני רוצה להראות לכם זה סופ. באול, נכון. ושתי סוגי פטריות, פטריה כזאת ופטריה כזאת, והולכים לקראפטינג, שתכף נראה לכם איך לעשות אותו. צריך את שתי הסוגים, ככה, ויוצא לכם מרק פטריות. אפשר גם הפוך, זה לא משנה. ואפשר לשתות את זה, ליהנות מזה. וקראפטינג זה רק צריך להפוך גיימוד. צריך, זה מה שאתם חושבים, אני אעשה את זה בשביל הממש צעירים. נהפוך לגיימוד 1, רגע. גיימוד 1, גיימוד 0. סליחה על הבלבול. גיימוד 0, זה survival mode. אתה לוקח את העץ, לא משנה איזה, עושה אותו פה ביצירה, יוצא לך עץ מעובד, אתה עושה על הכל, מורח על הכל, ויוצא לך שולחן הפרדה, קראפטינג וול, ויש עוד מדריכים שנעשה, תראו איך עוד לעשות דברים מגניבים, וזה עד להיום, ויאללה ביי. ביי. טוב, עכשיו באמת ביי.